בטח שאני מרוצה, כי אני חושב שעלינו עם האנרגיות הנכונות. כמו שאני אומר, האנרגיות במשחק הגמר נגד וילרבן, וככה צריך להתחיל משחקים מאוד אקטיביים, שומרים את הכדור טוב, רצים, מנצלים הזדמנויות מיניות, ג'ורדן פתח את המשחק פנטסטי, הרבה קניות בחוץ, הגענו 27 נקודות ברבע הראשון. לא שומע. הגענו 27 נקודות ברבע הראשון, פתחנו איזה פער מסוים, החבר'ה שעלו מהספסל המשיכו להביא אנרגיות, למרות איזה ירידה מסוימת ברבע השני, יותר התקפית אולי, כוחות הגנתית, הגנתית עשינו את מה שהם צריכים, אבל יש הרבה דברים טובים במשחק הזה, אפילו שציונה ובזכותם שיחקו בלי שלושה שחקנים משמעותיים, גם נעימי, גם טל דנטו, זה מוציא שהוא שחקן מאוד מרכזי שם, מסטרנקו גם כן, אז ברור שנציון היו הרבה יותר טובים. גם זה היה מבחן טוב לליגה, לראות גם השחקנים החדשים להבין מול מה הם הולכים לצפות ברוב השנה. להכיר את הסגנון, כי זה סגנון שיהיה שונה ברור מהיורדים. להכיר את השחקנים, ואני יכול להיות מודע, בעיקר הגנתית. עוד פעם, התקפית הגענו הרבה עשרות חופשיות. שמרנו טוב, עשינו סביב קווים, אבל אני כן יכול להיות מוזר.